מכירים את זה שהפחד משתק אתכם מלעשות משהו, לעשות שינוי, לעשות איזושהי פעולה בחיים? למה זה קורה? מי צריך את הפחד הזה בכלל? הוא לפעמים סתם תוקע אותנו. אז זה קורה כי פחד הוא מנגנון הישרדותי. הפחד הוא תגובה טבעית שמטרתה להגן עלינו מפני סכנות, והוא גם חלק ממנגנון הישרדותי עתיק שגורם לנו להימנע ממצבים שעלולים להיות מסוכנים. 2. חוסר ודאות. הפחד נובע ימים רבות מחוסר ודאות ומהחשש שלנו, מהלא נודע. אנחנו רוצים תמיד להיות בטוחים בתוצאה. ונוח לנו, נוח לנו ורגוע לנו שאנחנו נמצאים במצבים מוכרים, ולכן הפחד מהבלתי נודע יכול למנוע מאיתנו לעשות דברים חדשים. דבר שלישי זה פחד מכישלון, החשש מכישלון וממה שהסביבה תחשוב עלינו אם נחשב. הפחד הזה יכול לעצור אותנו מלנסות ולהתמודד עם אתגרים חדשים בחיים. והפחד מביקורת ודחייה עלול פשוט להיות משתק. דבר רביעי זה ניסיון עבר שלילי. חוויות מהעבר שהן חוויות שליליות, אולי כישלונות או חוויות טראומטיות, יכולות לגרום לנו לחשוש מלחזור על אותן חוויות ולהימנע ממצבים דומים בעתיד. דבר חמישי זה דמיון וחוסר פרופורציה. הכוח המדמה שלנו, לפעמים הפחד מבוסס על דמיון מפותח ותסריטים שליליים שאנחנו יוצרים בראש שלנו. וכאשר אנחנו מתמקדים רק בתוצאות השליליות האפשריות, אנחנו נוטים להעצים את הפחד ולא לראות את האפשרויות החיוביות שיכולות לקרות. למעשה, על ידי הכרה והבנה של הסיבות שעומדות מאחורי הפחדים האלו, הפחד הזה ניתן בעזרת כלים פשוטים ותרגול יומי לשחרר אותו. ותזכרו שהפחד לא קיים בחוץ, הוא קיים רק בתוכנו. טיפים לשחרור פחדים בסרטון הבא שלי. אז תודה שצפיתם בסרטון, ונתראה בסרטון הבא. ביי!